Lishmo. Look, from the beginning. What was the beach called? Mie min lishmoteinu uzra adonai al min igleta. Primacy. Vayal kionek lefanav. That's what it was. Of all things, I mean, to me, that's why do you say that? I guess it's a nice short way. Lo tor lo velo hadar. Jesus talked and said that he was not going to. Venireu. Velo mar'e vanechmadeu. Nivze vechadal ishim ish machovot veyadua choli. Uchemaster panim mimeni nivze velo chashavnu. אכן חליינו הוא נסע ומחובינו סבלם ואנחנו חשבנו נגוע מוכי אלוהים ומעונה והוא מחולל מפשענו סליחה correction והוא מחולל מפשענו מדוקה מאבנותינו מוסר שלומנו עליו ובחבורתו נרפא לנו כולנו כצון טעינו איש לדרכו פנינו ואדוני הפגיע בו את אבון כולנו ניגש והוא נענה ולא יפתח פיו כסה לטבח יובל וכרחל לפני גוזזיה נעלמה ולא יפתח פיו מעוצר וממשפט לוקח ואת דורו מי ישוחח כי נגזר מארץ חיים ומפשע עמי נגע למו ואיתן את רשעים קברו ואת עשיר במותיו על לא חמס עשה ולא מרמה בפיו ואדוני חפץ דקו אכול אם תשים אשם נפשו יראה זרע יאריך ימים וחפץ אדוני בידו יצלח מעמל נפשו יראה ויסבא ובדעתו יצדיק צדיק בדעתו יצדיק צדיק עבדי לרבים ועוונותם הוא יסבול לכן אחלק לו ברבים ואת עצמים יחלק שלל ותחת אשר הערה למות נפשו למוות נפשו ואת פושעים נמנע והוא חטא רבים נשא ולפושעים יפגיע